מלאך, על פי הידע, זה אור. זה פשוט שם אחר לאור. אתה מכניס אותו למנסרה, יוצא לך כל אורות הקשת, כל צבעי הקשת. אם אתה מדבר על הראשית שלו, אז כל אור הוא לבן בעצם. ואם אתה מדבר על האחרית שלו, אז כל אור נעצר באיזושהי מהירות של גל, ואז אנחנו חווים חוויה של אורות. המלאכים פועלים בחלק המטאפיזי של המציאות, שמשפיע על החלק הפיזי של המציאות. כשבן אדם בא ואומר, חלמתי חלום, ראיתי מלאך, מה קרה לו שם? תלוי. אם הוא משתמש בשפה של האמונה הפשוטה, אז הוא יגיד, ראיתי צדיק בלבן, ראיתי את אליהו הנביא. זה מצוין, כי בשבילו הוא מלאך. אם אני אחלום חלום, ובחלום תבוא אליי איזה דמות לדבר איתי, היא תהיה חייבת להגיד מי, כי אחרת אני לא אתייחס אליה. הצורה הזאת שאנחנו קוראים לה מלאך, היא מתלבשת בכל כך הרבה גוונים ואופנים, שבשביל זה צריך לדעת. אני לא יכול לתת תשובה לאנשים לא מתעמקים, להסביר להם, לדוגמה, שעות י' זה מלאך. נקודה, זה מלאך. פוטון שעובר באוויר זה מלאך. אנשים לא יבינו את זה, זה בכלל לא בתדרים שלהם. לכן יש מושג של להשאיר אנשים במצב מסוים תודעתי, כי כך טוב להם לחיות. ויש אנשים אחרים, שהם באו מעולם של מוחין, זה נקרא, שהם אנשים שאם הם לא יעמיקו, הם לא יאמינו. ולהם צריך לתת תשובות. בני ברק, עיר חרדית, מסוגרת ומתבדלת בלב גוש דן. עיר שאינה עוצרת לרגע, נחפזת תמיד, שועטת קדימה בדרך של אמונה. לכאן הגעתי בעקבות המלצה של חבר למקצוע, תסריטאי. גר שם רב לא שגרתי, אחר, משהו מיוחד, כך אמר לי. ואני שחיפשתי סיפור מרגש להתחבר אליו, יצאתי לשם. בשעת לילה מאוחרת ברחוב צדדי, מצאתי אותו. הוא ישב לבדו בחדר קטן ולמד. על דלת הכניסה הבחנתי במדבקה עליה כתוב, ואהבת לרעך כמוך. מה שתפס את עיני הייתה החתימה על המדבקה, ישיבת היער ולצידה סתרי חיים. לישיבת היער ומשמעותה עוד נגיע בהמשך. סתרי חיים, כך התברר לי, הוא שמה של החצר המקיפה את הרב. ושם מגיע כל מי שמחפש אהבה ואור כדרך חיים.
יש עולם עליון שנקרא גן עדן הארץ, ויש עולם תחתון שנקרא גיהנום עלי אדמות. המציאות הזאת היא ההבדל בין עולם העשייה לעולם היצירה. האם אני בעולם הזה חייב לחוות את חוויית עולם העשייה, ואז קוראים לזה גיהנום עלי אדמות? או שמא אני יכול לחוות בעולם הזה את עולם היצירה, גן עדן עלי אדמות, שאני נמצא בעונג. אז איזה עולם אני אמור לחוות? את העולם של העונג או את העולם של הצער? בפעם הראשונה שנפגשנו, הוא לא שאל אותי לשמי, לא שאל מה רצוני, לא שאל במה אני עוסק, אלא שלח את ידו והניח לפניי סידור תפילה בקריחת אור מהודרת, ואמר, זה בשבילך. כל מה שאני מבקש ממך זה לקרוא את תפילת המעכב המופיעה בסוף הסידור. זה מה שאתה צריך, זו התשובה אותה אתה מחפש. תפילת המעכב היא תשובה שקיבלתי אחרי 30 שנות תחינה ובקשה לפני בורא העולם, שייתן לנו צירוף פשוט של פסוקים שמסוגלים לבטל את כל התקרות זכוכית שנמצאות בין האדם לבין הרצונות שלו. וזה מזעזע להיות בתקרת זכוכית, כי אתה כל פעם עולה, איש סקוף, אתה בטוח שהנה הגעת, בום, אתה מקבל מכה בראש. זה מעכב אותך, מעכב זיווגים, מעכב פרנסה, מעכב דירות, מעכב ילודה, מעכב כל הזמן. תפילת המעכב אותה חיבר מורכבת מפסוקים ופיוטים מהמקורות שלא הכרתי, מלבד הפיוט אנא בכוח הפותח את התפילה. על פי תורת הקבלה, כך התברר לי, בתוך הפיוט אנא בכוח מוצפנים 7 משמותיו של האל. הוספת הפיוט אנא בכוח לתפילת המעכב אותה חיבר מחזקת את הכוחות החיוביים הפועלים סביב בני האדם, המבקשים לנפץ את תקרת הזכוכית ולהגשים את משאלתם לזיווג או פרי בטן למשל. כל זאת כאמור על פי דבריו. הצירופים של האותיות זה דברים שקיבלנו מרבותינו. נגיד 72 פסוקים, זה רמב"ן קדוש. תפילת רבינו חנן בן הקנה, שזה אנא בכוח המפורסם. כ"ב אותיות, זה פרק ק"ט בתהילים. אז כשראיתי את המילה מעכב, קפץ לי פתאום שזה בעצם מ"ב, ע"ב וכ"ב. אז פשוט הנחתי שם את הדברים הידועים. לא המצאתי כלום. כשאומרים בתמימות את האנא בכוח ועין בפסוקים ואחר כך כ"ב אותיות, אז ודאי שזה פותח. זה כמו מפתח. אתה רוצה להיכנס בדלת, אין לך את המפתח. אז איך תיכנס בדלת? ניסיתי לקרוא, אולי אפילו להתחבר לתפילת המעכב, אולם לא הצלחתי. אולי זה הזמן לציין שאני אינני אדם דתי, גם לא מסורתי. אני יהודי לא דתי, וטוב לי עם השקפותיי ודרך חיי הלא דתית כלל. ואולי משום כך תפס את עיניי קטע אחר בספר, ובו כתוב, נגלה מורי חיים לרבנו, ולמדוד תיקון שעל ידו נמתיק את הדינים בשורשם על ידי משיכת אורות ומוחין לארץ. ושוב שאלתי את עצמי, מה משמעות הטקסט הזה? ומי הוא מורי חיים המוזכר בספר? זה נהפך כמו למוזיאון עכשיו, תראה, לא נגעתי בשום דבר. זה הריח שלו עוד, אתה... לא שיפצתי, לא שום דבר. מורנו הגדול. הנה, טוב. זה מישהו
מאמריקה לא היה לו שנים לא היו לו ילדים. שנים. לא יודע בין כמה הוא היה שנהיה לו הילד הראשון. איפה הפרווה? הבגד עם הפרווה. היה לו את החליפה הזאת עם הפרווה. אז זה. בתוך השחור הזה, לא? לא יודע איפה אני שם את זה. זה היה הבגד שלו, שהוא שחט את הכבש הזה. זה... תוציא את זה רגע. בגד? זה בגד שהיה לובש. הוא שחט את הכבש הזה, ועם זה היה עושה תיקונים, שמה? היה מתחבא מהקליפות. להפך, זה צריך להיות בפנים. לא, אני מרגיש ככה פגשתי אותו. אתה זוכר? לא, אתה לא זוכר שפגשתי אותו. ככה הוא לבש את זה. פעם אמרתי לו, מוריחיים, תן לי את זה. הוא אומר לי, איך אני אסתתר מהקליפות? קליפות הוא מונח בקבלה המתאר את כוחות הרוע, את הפסולת הרוחנית המקיפה את האדם ומונעת ממנו להגיע אל האור. מקור השם קליפה שאול מהמעטפת של הפריש שבדרך כלל מקולפת ומושלכת ואינה ראויה למאכל. תפקידו של האדם על פי הקבלה להסיר מעליו את הקליפות ובכך להתקרב אל האור האלוהי. הרב שלי זצ"ל, שלימד אותי תורת הנסתר, היה תימני. קראו לו מוריחיים בן יוסף חולני זצוקן. ובתימן למדו תורת הקבלה בצורה מאוד סדורה. לומדים זוהר, לומדים תיקוני זוהר, לומדים הארי הקדוש, אחר כך גורי הארי, תורת החסידות. אז אנחנו כל הזמן דבקים בדרך הזאת, וזה מקשר מאוד. זה עוד הכתב שלו. זה הכתב, זה האותיות. זה אותיות של מלאכים. של מלאכים, כן. תמצא את זה ברזיאל המלאך. אין הרבה אנשים בכלל אי פעם שידעו לכתוב את זה. קוראים לזה כתב המלאכים. אבא שלו, הסבא שלי כביכול, הוא היה מתעסק עם זה. אז הוא למד מאבא שלו. הוא היה בן יחיד. מוריחיים. מה שלומך מורי? כל אדם הוא בג'ינג'ו, כל אדם. יש בן אדם מתגלגל בכלב, או של חלק. יש בן אדם מתגלגל בינני, ששני, يتبلل يعني يشكل العوان شلل ديشو ويشبه لي أظن صديقي أقول أن صديق بقى بس أسوي صديق بقى הוא היה אומר לי, בבית שלי יש מלאכים, לא רוצה לצאת מהבית. זה הזוהר. זה אבל יש בני עולם, עבד לכם. לא יקרה בזה, בכלל. או שבני ويقصص بنظيره قصص اللي شو آخر واللي شو السنة هذا جليله قصص بنظيره اللي شو آخر قالوا بعدها قال شمع يسلول الشيء مع آخر היה לו ספר שאנחנו קברנו אותו. מה היה כתוב בספר הזה? כל התרופות שאתה רוצה, מלאכים, הכל. הוא אמר לי, אם אני אמות, אתה תקבור אותו, שים אותו מתחת לראש שלי, למה אל תתעסק, הוא אמר לי בפילו, אל תתעסק איתו, צריך רק להיות, אתה יכול רק להזיק לעצמך אם תיגע בו.
הספר עליו מדבר בנו של הרב מורי חיים כולני הוא ספר התיקונים וההתרות, שהיה ברשותו של אביו, שכולו צירופי אותיות והוראות קבליים, כיצד ניתן להתיר ולבטל כללות, כשפים, עין הרע, וגם כיצד יש לבצע תיקונים, דרכם ניתן לעזור לבני אדם. היו באים לבקש ממנו שיעשה דברים, בן אדם שימות או שיפול או שיפול. לא. זה לא... דברים כאלה לא היה עושה. הוא היה עושה לאהבה, לרפואה, אבל דברים רעים הוא לא היה עושה. הרב עבדיה יוסף היה פה, הוא ואשתו. היו פה אצלו בבית? כמה פעמים היו פה. כי מה? הוא ביקש עזרה מאבא שלי. אבא שלי אמר לו, החרת. אני הייתי פה ואני שאומר לו, החרת. לרב עבדיה? כן. על מה החר? אתה בא לפני כן, אבל עכשיו כבר מאוחר. כשאתה מחזיק את הספר של הרב מורי חיים ביד, אתה לא רוצה להשאיר אותו אצלך? אתה לא רוצה לקרוא בו, לפענח את הסודות שגלומים בו? אפילו לא פתחתי אותו. עשיתי כמצוות תלמיד מרבו, ופשוט שמתי את הכל ביחד וקברתי את זה איתו ביחד באדמה. ועכשיו זה קבור יחד איתו בקבר באיפה שהוא קבור ביער ירושלים. כן. ואין חשש אצל הרב לספר את הסיפור הזה, ושמא חלילה יגיעו כל מיני אנשים לא טובים וירצו לשים את ידם על הספר ולהשתמש בו שימושים שהרב מורי חיים לא התכוון להם בכלל? אם יהיו אנשים שלא מתנהגים כמו שצריך וינסו חס וחלילה לפתוח קבר בשביל לקחת משם דברים, אז אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שההשגחה העליונה תטפל בהם כמו שצריך. כשאנחנו אומרים שהספר הכיל כל מיני צירופים של אותיות וכל מיני דברים שקשורים בקבלה שיש בהם כוחות, למה אנחנו מתכוונים בעצם? מה זה אומר? כל אות מייצגת אור, וכל אור מייצג כוח. אז על כן, שמצרפים אותיות, מצרפים כוחות. כולם ביחד מהווים איזושהי עוצמה, והעוצמה הזאת נסתרת. מורי חיים גם לימד אותי שיש מושג של כמאות בעולם. אז אנשים כותבים אותיות ממש, אפשר לקרוא מה שהם כותבים. אנחנו עושים רק נקודות, ואף אחד לא יודע לקרוא את הנקודות האלה. חוץ ממישהו באמת בדרגה גבוהה של קבלה, שהוא מעביר את היד שלו על פני הנקודות, והוא יודע מה מתכוונים שם. אבל אלה סודות רבי עוצמה. אני חושב שעשינו טעות. הוא אמר לי, אבל עשינו טעות. לא הייתי צריך לקבור אותו. יום אחד עמדתי בתפילה, ונגלה אליי המורי, הרב שלי. ואמר לי, יוסף, לך תעשה תיקון למד. אמרתי לו, איך עושים תיקון למד? אף פעם לא שמעתי תיקון כזה. אמר לי, תלקח את התלמידים, תטבלו בכנרת, אחר כך תטבלו בים התיכון, אחר כך תטבלו בים המלח, ובסוף תטבלו בים סוף. למה? מה זה? לא תשאל שאלות. אז איך הגיע הרב מורי חיים כולני לתיקון הלמד? ואיך תיקון הלמד קשור לטבילה בים? ומדוע הוא התעקש לספר לי על תיקון הלמד דווקא בבית הכנסת של הארי הקדוש בצפת? שאלתי אותו, והוא ענה, בשביל להבין את תיקון הלמד צריך לצאת למסע.
על פי דבריו, תיקון הלמד כולו צריך להתבצע במהלך יום אחד. מהנץ החמה בימה הצפונית של ארץ ישראל כנרת, ועד השקיעה בים הדרומי ים סוף. על המשתתפים לטבול על פי מפת ארץ ישראל, עליה מצוינים מקומות התפילה. אם תסתכלו על מסלול התפילה המופיע על המפה, תקבלו את האות למד, הפוכה. בחותם זה נקרא. הפוך. כן, וזה סימן הכי מובהק, שזה חותם מלמעלה. כי אחרת זה היה הפוך ככה, אז היינו אומרים שאנחנו חותם כלפי מעלה. לא, כך הוא חתם. וזה נאמר בפסוק, עיני אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. כל הזמן הוא מסתכל, כל הזמן הוא מסתכל. זה היה מדהים, איזה מים קרירים אבל טובים. תסתכל עליהם, תסתכל. כתוב בספרים שהים רוצה להציף את הארץ. והשם עשה חול, גבול לים. שאמר לעולמו, די, אל תתפשט יותר. מה, זה לא אהבה? תראה איך הם חיים ביחד. המים והחול. תראה איך המים מלטפים את החול, חוזרים אחורה. מה יותר יפה לזה? הרגשה של ניקיון מסוים, לא מבחינה פיזית, מבחינה נפשית. אחרי טבילה אתה יוצא, אתה פשוט מרגיש נקי, משוחרר, אתה נושם מרווחה, אין לך כבר את האבן פה על הלב. אפילו שעדיין הדברים החיים חוזרים לשגרה מתישהו, אבל אתה מרגיש שאתה עושה השתדלות. ישמח לי מבק שעדי נוידר, יעדו הנה אליני בכל אורץ משפטות זכרר, הטבילה היא לא רק גשמית, הטבילה נותנת מימד רוחני, שהיא עושה לי טוב לנשמה. אני אחרי התיקון הזה, זה נותן לי מין אווירה מיוחדת להרבה הרבה זמן. פה אתה מתחבר למי שברא ואמר והיה עולם. אתה מתחבר אמיתי, בתנאים שלו, לא שלך. קר זה קר, ורוח זה רוח. וחול שנכנס לך ברגליים זה חול שנכנס, ואתה דורך על חצץ, אבל זה מה שיפה בזה. זה לא מלוקק, זה לא סטרילי. וזה האמיתי. זה מביא את הרוח שלך למעמד הנכון שלה. שבין החומר לבין הרוח
הרוח היא זאת שנותנת לחומר את היכולת. אתה יותר שקט, אתה יותר רגוע, אתה מתייחס באהבה לאחרים. אתה אוהב יותר. אני לפעמים טרוד בהרבה מחשבות, ודרך המים אני מגיע לאיזושהי אופטימליות של ריכוז או ההוויה של הרגע. הדבר הכי יפה בתיקון הלמד, שהוא לא שייך לאף אחד. כל סוגי האנשים, כולם, יהודים לא יהודים, לבנים שחורים, גבוהים נמוכים, בלי כיפה, עם כיפה, זה בכלל לא חשוב. זה תחושה, זה משהו שקורה לכל אחד ואחד מאיתנו, כפי המדרגה שבה הוא נמצא כעת. בתיקון הלמד, אתה קם בבוקר, אתה רואה את הכנרת, אחרי שעתיים במכמורת בחוף הצוק. אתה כל היום שומע את הגלים, מרגיע אותך, אחרי זה אתה יורד לים המלח, אתה מגיע בשקיעה לאילת. הגוף שלך אוטומטית, הנשמה שלך, כולך מתרחב, אתה מרגיש כמו איזה סיפור אהבה. הנסיעה הזאת הכניסה בנו באמת רגשות של אחווה, רגשות של אהבה, רגשות של שמחה. התעלינו מזה, אבל לא הבנתי מה אני עושה. אחר כך, ברוך השם, תוך כדי שלומדים, הגעתי לשאר הכוונות, עניין יום כיפור. ומה אני רואה כאן? אני רואה שהארי מסביר השתלשלות, האורות, מהעולמות העליונים שאמרנו שהם מטאפיזיים, לעולם הכי פיזי. ובעצם כאן הוא כותב, ישנם מים מתוקים, שווה כנרת, ימה. ישנם מים מלוחים קצת, הים התיכון. אחר כך הוא אומר, ישנם מים מלוחים ומרים, אין בזה חיים, ים המלח. ואחר כך הוא אומר, ישנם מים מלוחים אבל לא מרים, ים סוף. אנחנו גם רואים שבגוף האדם יש ראי מקביל. מים מתוקים, פה. מים מלוחים קצת, אף. מים מרים ומלוחים, אוזן. ומים מלוחים קצת, בעיניים. בזריחה אחת, מעלות השחר עד השקיעה, כל כך הרבה נופים שונים, כל כך הרבה צבעים, כל כך הרבה טקסטורות. זה כל כך מרגש. אז זה גם מלמד על האדם. יש בתוכך כל כך הרבה כוחות. יש בתוכך את המתיקות, לפעמים יש בתוכך את המרירות, לפעמים אתה קצת מלוח, לפעמים אתה קצת יותר מלוח. כל הדברים האלה רואים שהתיקון הזה עובד לא רק על החלק הנפשי של האדם, אלא גם על החלק הפיזי שבו. עכשיו 2:35. אנחנו נגיע ב5:03. אז זה כבר שקיעה? נכון, זה כבר שקיעה. זה כבר חושך?
שהמאמץ מחייב את האדם. ועל כן, שעושים מאמץ גופני ונפשי כאחד, אז מתחיל לראות היופי הפנימי של כל אחד ואחד, רואים את זה על הפנים שלהם, רואים את זה בחיבוקים, רואים את זה בתפילות. אני נרגש. זה הרגשת שלמות, טוב לך. שכחתי עם העבודה, שכחתי עם השגרה, לא שכחתי מהאישה, אבל אני מרגיש כאילו אני בפלנטה אחרת לגמרי. מעניין. מעניין, מיוחד, מאחד, נותן זווית אחרת, יש בזה הרבה עוצמה. וחומר למחשבה. נכנסתי למים בלי פחד, עם כל הקור, וכמו כל חייל שעושה את הרצון של המפקד שלו, באתי ועשיתי את זה. ועל זה נאמר, לפון צרה אגרה. לפי הקושי והשכר. ברוך השם. כל ים היה שונה בדרך שלו. כנרת זה מים מתוקים ואין גלים. ויותר אבנים, פחות חול. ים התיכון יש גלים ויותר מלח ויותר תנועתיות בחול. ים המלח יש לו כוחות שונים, כוחות ציפה שונים. אתה רוצה להטביל את הראש, אבל דוחף אותך כלפי החוצה, ויותר מלח. ואין שם חיים. פה זה היה לנצח את מרוץ הזמן, שנקרא. הגענו ממש ברגעים האחרונים של האור, כמו שתכננו. אני חייב להגיד שפה היה לי ממש קר, עד דיכאוני. תחשוב על היום הזה, מה תחשוב עליו? שזכינו לעשות יום כזה, שזה לא קל בכלל, ועשינו את זה. מורי ורבי הארי הקדוש, זכיתי ששפתותיו היום דובבות בקבר את תיקון עולם את שובה. אני בטוח שהוא מחייך חיוך אדיר, וממקומו הוא מברך את כלל ישראל ואת העולם כולו באהבה אדירה, כי אנחנו עשינו את זה לכבודו. הארי אומר שיש בעולם כוח שנקרא כוח הנעלם, וכוח הנעלם הזה זה אהבה. כשאדם לומד תורה של צדיק, הוא אוהב אותו כל כך הרבה, עד שמגיע למקום שהצדיק בעצמו היה, אז זה ההתקשרות ביניהם, נהיה אהבה ביניהם. זה אהבה חזקה, זה קשה לתאר במילים. אבל זה כמו שני אנשים שלא ראו אחד את השני אחים, ונפגשים אחרי 50 שנה. אז הם בוכים, למה הם בוכים? אין הסבר רגיוני לבכי, אבל רגש חזק. זוכרים ללמוד תורת הצדיק, אז... זה היה בכי של אהבה? אהבה, כן. זה כמו שבאים על קבר של צדיק, זה... מי שלומד תורה של צדיק, אז הוא אמור להיות דבוק בצדיק, זה לא ידע. זה התקשרות ממש. לאחר מסע התיקון שעברתי איתו מצפון ארץ ישראל לדרומה, הוא הזמין אותי אל ביתו השני, הנמצא גבוה בהרי יהודה, סמוך לעיר ירושלים. שם, במושב פסטורלי, ספוג באוויר הרים צלול, מצאתי את משכנה של החצר שלו, סתרי חיים.
במקום הזה הוא עורך שיעורים, כנסים ופגישות. כתוב שאדם יוציא בחיתוך, יוציא מהפה, קולות. עכשיו עוד פעם הקולות והאורות כאילו נפגשים. אבל כתוב שהכוונה הולכת אחרי הדיבור. אז כשבן אדם מדבר, אז הוא בעצם מתרכז במילים שהוא אומר. ואז הוא אומר את הדברים כמו שצריך. כולם שמחים. אתם יודעים פעם איך היו האבא או הסבא. חשבתי לעצמי שדווקא כאן, במקום השקט והמרומם הזה, הוא סוף סוף יספר לי על הבית בו גדל. ובעיקר על אביו. נולדתי ברמת גן, ברחוב אבא הלל. כיוון שאבא שלי היה סטודנט, לא היה להם כסף, אז גרו אצל הסבא, שאני קראו אל שמו יוסף, שהיה גם בסנדק שלי. ואחרי זה אבא שלי היה צריך להמשיך את לימודיו בצרפת, להשלים את התזה שלו בנורופיזיולוגיה. ונדדנו, כשהייתי קטנצ'יק לצרפת. בצרפת, בתקופה ההיא, לפני 40 שנה כמעט, לא היו הולכים לא פירות ולא ציצית בחוץ, כי היה מסוכן מאוד. ושם היה לך סממן של יהודי, אז היית מקבל מכות במטרו, לא הייתה שום בעיה, ואף אחד גם לא היה בא לעזור לך. אני מאוד מאוד אהבתי אותו, שהייתי קטן. וכשהייתה הזדמנות להיות, אז הייתי איתו כל הזמן. הייתי תמיד צמוד אליו כזה. ואחר כך הוא נעלם לנו מהחיים. נעלם. ואז מה אתה מרגיש? זה יתום, זה לא הרגשה נעימה. אתה לבד בעולם. עכשיו אתה צריך להתחיל לשרוד. התעוותתי. בגיל 9 נהייתי אבא. ופרנסתי את המשפחה. והייתי ברחוב, וכל הזמן חיכיתי לו. יש לי תקלה, אני לא יכול לשמוע טלפון מצלצל, או מישהו דופק בדלת. כל הזמן חיכיתי לו. הייתי בציפייה מתמדת, הייתי בטוח שהוא חוזר, זה היה לי ברור. ואז יום אחד אומרים לנו, יש מצבה בחולון, לך לשם. מה זה? אתה בא לאבן, מי באבן הזה? שנים לא האמנתי שיש שם מישהו, שנים. אמרתי, זה סתם, עובדים עלינו. זה לא טוב לחיות ככה. סבא שלי, זיכרונו לברכה, בא מצרפת. וכיוון שגם הוא התייתם בגיל קטן ולקח על עצמו את העול של המשפחה, אז הוא בא אליי ואמר לי שאני חייב לקחת את העול. ובאמת זה מה שעשיתי. הפסקתי את הלימודים, הלכתי לעבוד. שנים עבדתי לפרנס. בזמן שעבדתי והייתי צריך לפרנס את המשפחה, בתוך המזוודה הקטנה שקיבלנו מאבא שלי, זיכרונו לברכה, ירושה, מזוודה קטנה עם ספרים, אז היו שם קיצור שולחן ערוך, ספר התניא. במקום לטייל ובמקום לבלות, אז אני הייתי יושב בבית, שהיה לי את הזמן, מהספרים הקטנים האלה ביד, ולמדתי ברוך השם קיצור שולחן ערוך. וכל הדרך של החיים שלי מלווה בתורת הנפש. מה שמעניין אותי בגלל אולי מאורע היתמות או ילדות, מעניין אותי איך בן אדם עובד. למה הוא מתנהג כמו שהוא מתנהג? איך הוא חושב את המחשבות שלו? מאיפה זה בא? וזה, אני לא חושב שאלו מחשבות שנתונות לכל אחד, שזה יטריד אותו. ואותי זה יטריד ממש. אז חקרתי ואני חוקר עד היום, ואני עוסק בזה. אני עוסק בלימוד הזוהר ותיקוני זוהר, תורת הארי הקדוש וחסידות. יש לנו דרך לוגית, הגיונית, רצופה, להסביר כל דבר. אם דבר באור לא מוסבר בצורה הגיונית בחומר, אז זה לא אור. זה מלמד אותנו ספר יצירה. זה אחד מהספרים שהארי אומר שאם אתה לא לומד אותם, אז אתה לא יכול בעצם להתקרב אליו. החולי זה אי סדר. ואת האי סדר הזה צריכים להביא בחזרה לסדר.
והסדר זה בעצם האור. יש בעיה שהאור מתעוות בכלים, זה נקרא. בכלים זה הגוף. תסדר לבן אדם את הרגשות שלו, לדוגמה. תסדר לבן אדם את השמחה. תסדר לבן אדם את המשפחה מסביבו. זה הבן אדם בחולה. הטיפול שאני מלמד הוא הרצף ההגיוני שבין האור שמתממש לחומר. לילה אחד שהייתי צעיר, חלמתי חלום. חבר בא אליי, בחלום. הוא אומר לי, בוא לבקעה. אמרתי לו, מה יש בבקעה? בוא, כנס של כל צדיקי הדור, בוא נלך. כשהייתי צעיר, הייתי מחפש את הצדיקים. אז הגענו לבקעה הזאת, ואחד מהרכבים הגיע, פתח את הדלת, שאני אכנס לרכב. אז הקהל התפנה ככה עד אליי, היה מין שביל כזה, ואני מתחיל ללכת לכיוון הרכב הזה, שיש שם צדיק, שאני גם זוכר מי זה היה, הוא לא בעולם שלנו היום. וירד סבא שלי, הכהן מג'רבה, עם שתי מלאכים, תפסו אותי בחולצה, הרימו אותי למעלה, הרימו אותי, והביאו אותי להיכל של מוריחיים. עכשיו, על כיסא, זה קשה לתאר, האור, כמות האור, זה משהו. ואני רואה אותו שם, יושב, עושה לי מהיד בו. וסבא שלי אומר לי, תלך אליו. כיוון שאני אטום, וסבא שלי גידל אותי אז. אני הולך למוריחיים, הוא שוב אותי לידו, שם את הראש על הרגל, מלטף לי את הראש. הוא אומר לי, אתה שייך רק לי. אין, אף אחד לא יכול לגעת בך. בערב בוקר, נגמר החלום. והיה לי כזה איתו, כיוון שהוא מלמד אותי הרבה בלילה בחלום, אז הייתי הולך בבוקר, והייתי שואל אותו, מה חלמתי? איך שאני נכנס בדלת, מסתכל עליי ככה, אומר לי, נו, הבנת? אמרתי לו, מוריחיים, מה זה היה כל החלום הזה? אמר לי, כבר אמרתי לך כמה פעמים, אתה שלי. ישיבת היער זה נערים, נערות, שמחפשים תשובות לשאלות, ולהיות במקום שלהם, ללכת ליער, בלילה, לעשות על האש, טרנסים, בלגן, ולהביא את תורה של הארי הקדוש, שכולה אהבה. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. זה משהו שהתגלגל מפה לאוזן. מוצאי שבת, נפגשים עם כל החברים פה מהאזור. ממש פה מסיבת טבע. מסיבת טבע, טרנס, להתחיל את השבוע ברגל ימין. וזה נראה לך טבעי שמסיבה בתוך היער, שרב יושב ונותן הרצאה? זה בדיוק הדבר שחיפשתי, אתה מבין? זה בדיוק מה שהרב נתן לנו להראות שהכל בסדר. לשמוע את המוזיקה טרנס ולרקוד ולשמוע שיעור תורה. אין בעיה, להפך, זה עוד יותר, זה מגדיל, זה מעצים. אותם אלה שמוכרים אותנו וגורמים לנו לרדת מן הדרך, הם לא יודעים דבר אחד, שיש עוד דרך. כשבן אדם נזרק לו עלינו מהבית, כשהוא נזרק לו עלינו מהמערכת, ישנה עוד דרך. לפני 4-5 שנים שהפעלנו חבר'ה, קבוצה של מלא נערים מבולבלים, קרחניסטים, up down, ככה זה כל החיים שלנו. ואני היום מסתכל על החברים מסביב, שכל הדרך הזאת איתנו, ואני רואה שיש להם את ההבנה הזאת כבר, זהו, אנחנו במקום טוב. הכוח הזה של האהבה, קורא לו הארי הקדוש, הכוח הנעלם, הכוח הכולל שמאחד את כולם להיות יחידה אחת,
יוצאים משם דברים נפלאים מאוד. באותה שעת לילה מאוחרת בה פגשתי את האדמו"ר מסתרי חיים, נפרדתי ממנו וחזרתי לעיר בה אני מתגורר, תל אביב. מרחק 12 דקות נסיעה המפרידות בין שני עולמות שונים ונבדלים, האחד מהשני. לקחתי איתי את הסידור שקיבלתי מהאדמו"ר. בדרך חשבתי לעצמי, בסידור תפילה יהודי אפשר למצוא את התיקון הכללי שערך רבי נחמן מברסלב, ואמירת התיקון על פי האמונה מבטיחה סגולות ורפואות גדולות. בתוך סידור התפילה אנו מוצאים גם את הפיוט אנא בכוח, שנכתב לפני 2000 שנה, והוא מיוחס לתנא, רבי נחוניה בן הקנה. אפשר גם למצוא את הפיוט לך דודי, שנכתב במאה ה-15, ומיוחס לרבי שלמה אלקבץ. וכעת מונח לצידי סידור תפילה, ובו תיקון הלמד ותפילת המעכב, המיוחסים לאדמו"ר מסתרי חיים. בעוד 50 או אפילו 100 שנים, כשתפילת המעכב ותיקון הלמד יהפכו אולי חלק מסידור התפילה של כל יהודי, יוכל לומר נכדי או ניני, סבא רבא שלי היה שם, לצידו של האדמו"ר מסתרי חיים, כשכל זה התהווה. כל העולם כולו צריך אהבה וישועה וחיבור, ולבטל את כל הפירודים, את כל המעכבים. זו הגאולה האמיתית.